שלום לכולם וברוכים הבאים לסקירה השבועית. שמח להיות איתכם לאחר חופשה קצרה. אני אנסה להשלים את הפער שנוצר מהסקירה הקודמת לסקירה הנוכחית. אז מה יש לנו בסקירה היום? ניתוח על מדדים מישראל ומחול ומספר מניות מישראל בעזרת מערכת הגרפים החדשה של TradeOne. בואו נפתח עם מדד תל אביב 25 על מערכת הגרפים של TradeOne. זאת מערכת הגרפים של TradeOne, מערכת גרפים חדשה, מערכת בזמן אמת, אפשר לראות כאן גם יומי וגם תוך יומי. המערכת הזאת פתוחה ללקוחות TradeOne, לניסיון, ואני מזמין אתכם לוובינר מיוחד שאני עורך ביום ראשון הקרוב, בשעה 5 אחר הצהריים. תוכלו להירשם לוובינר הזה, לפי הכתובת שמופיעה כעת על המסך. הוובינר מוגבל ל-30 אנשים. לכן מי שרוצה להשתתף, אנא מהרו, נשארו מספר מקומות בודדים. ביום ראשון אני אסביר לכם על המערכת החדשה, על הכלים שלה, וכמובן אנתח גם מניות. על הגרף אנחנו רואים את מדד תל אביב 25, קובע היום רמת צי כל הזמנים, כרגע נמצא ברמת 1722 הנקודות, והשאלה היא כמובן האם יש כאן פריצה אמיתית, ננסה לבדוק זאת בהמשך. מה שאנחנו רואים פה במערכת, אנחנו רואים מצד אחד את כל המדדים מישראל, ומצד שמאל אנחנו רואים את מערכת הגרפים החדשה של TradeOne. אני כמובן יכול לראות כל מדד שאני רוצה, כל מניה וגם אופציות. אם אני אעבור לנגזרים, נוכל לראות פה את מערכת הנגזרים. כמובן שאני יכול לקחת כל אופציה שאני רוצה, כאשר מצד ימין אנחנו רואים את אופציות הפוט, ומצד שמאל אופציות קול. כך אני יכול לקחת לדוגמה את אופציית קול 1720, פשוט לזרוק אותה על הגרף ולקבל כאן את קול 1720, את הגרף שלו, גרף תוך יומי. אני יכול פה לבחור אם אני רוצה לראות דקה, לראות 5 דקות וכדומה, כמובן הכל בזמן אמת. אם אני אעשה זום אין, תוכלו לראות זאת בצורה הרבה יותר טובה ולראות את העדכון בזמן אמת. אם נעבור לגזרת המניות, כמובן שגם באותה צורה אני יכול לזרוק פה כל מניה שאני רוצה. ובהזדמנות הזאת בואו נעבור על מספר מניות, כשהראשונה שבהן מניית פורטארום. נתמקד על האזור האחרון, אני אקטין קצת כאן את הגרף כדי להראות לכם את מה שנוצר לנו בגרף של פורטארום. נוסיף פה קו מגמה יורד וקו מגמה עולה, ונוכל לראות פה תבנית היתד, תבנית המשך מגמה. כמו שאנחנו רואים, פורטארום הגיע ממגמת עלייה, עשתה פה איזשהו מימוש, התכנסות בתוך יתד, וברגע שהיא תפרוץ את הקו העליון של היתד, הדרך צפונה תהיה מאוד ברורה. הקו הזה נמצא כרגע סביב אזור 16,250, זאת אומרת כאשר המניה תעבור את 16,250, זה יהיה סימן להיכנס לפורטארום. למי שעדיין לא נמצא, אנחנו בשירות המנויים נמצאים כבר בתוך פורטארום. מניה נוספת, מניית אינטרנט זהב, נעלה אותה לפה. המניה הזאת ביצעה פה ראלי, כמו שאנחנו רואים, ראלי חזק מאוד, והעליתי אותה כדי להעיר את תשומת לבכם לרמה חשובה מאוד. אני אמקם פה את הקו האופקי באזור שכאן. האזור הזה הוא אזור מאוד חשוב. כמו שאנחנו רואים, האזור הזה שימש כאזור תמיכה, לאחר מכן המניה שברה אותו, והנה אוטוטו היא חוזרת שוב לרמה הזאת, והפעם כדי לבדוק אותה כרמת התנגדות. לכן שימו לב, רמת 3,030 שקלים למניה, רמה מאוד מאוד חשובה. מבחינתי, אם אני הייתי בתוך המניה, זו הייתה רמה שהייתי משחרר את אינטרנט זהב, לפחות עד השלב שנראה מה קורה באזור הזה. בואו נעבור למדד תל אביב 25 ונוסיף לו את הכלים איתם אני עובד. זהו מדד תל אביב 25, גרף יומי לתקופה של 3 החודשים האחרונים. המסך מחולק ל3, באמצע גרף המחירים, בחלק התחתון מד זרמת הכסף המציג את ההתנהלות בין הקונים לבין המוכרים, ובחלק העליון אחד מכלי ה-CTP שנקרא CTP OBOS, Overbought Oversold, קניות יתר או מכירות יתר, בא לציין מצבי קיצון. כאשר הוא נמצא בחלק העליון של הקווים האדומים, הוא נמצא במצב קיצון של קניות יתר, והמשמעות לכך הוא אמור לעשות היפוך כלפי מטה, וכאשר הוא נמצא בחלק התחתון
בין הקווים הירוקים, הוא נמצא במצב של מחירות יתר, קרי הוא אמור לעשות היפוך כלפי מעלה. מה שאנחנו רואים כרגע לפי המתנד, הוא קרוב למצב של קניות יתר, יש לו עדיין אפשרות להמשיך ולעלות, אפשר לראות כאן כיצד הוא היה גבוה יותר, ועדיין בין הקווים האדומים, גם כאן, ובכל פעם שהוא הגיע לאזור הזה, ראינו תיקון כלפי מטה. לכן למרות שהוא נמצא בקו האדום, יש לו עדיין לאן לטפס. אני רוצה להזכיר לכם את התחזית השנתית מאפריל השנה, ובתחזית הזאת אמרתי ש-2015 מאוד מזכירה את ההתנהלות ב-2007, כמובן לפי הגרף, וציפיתי שבמשך שלושת החודשים הבאים, קרי מאי, יוני, יולי, ואפילו גם חודשי הקיץ, יולי ואוגוסט, יהיו חודשים של דשדוש, אנחנו לא נראה איזושהי תזוזה. אני רוצה להזכיר לכם שבאפריל 2015, כשיצאה התחזית, מדד תל אביב 25 עמד באזור 1690-1700 הנקודות. לכן, כמו שאתם רואים עכשיו, אין הרבה שינוי מאז. ולאחר מכן, בחודשים ספטמבר ואילך, אנחנו צפויים לראות איזשהו מהלך רציני, רלי רציני בתל אביב, מה שינפח את הבועה שכבר החלה להתאבות אצלנו בישראל, כאשר הצפי שמדד תל אביב 25 יגיע לאזור 1900-2000 הנקודות, קרי עוד 15%-20% עלייה. ולאחר מכן ברבעון הראשון של 2016, אנחנו נהיה צפויים לאיזושהי ירידה דרמטית, ירידה קשה, משהו שיכול לקזז ממדד תל אביב 25 יותר מ-25%. כמובן כל זאת מסתמך על הגרף, בהשוואה בין מה שקרה בשלהי 2007 למה שאמור לקרות כביכול בשלהי 2015. כרגע בסך הכל הכל מותאם לתחזית, אנחנו רואים שהמדד עדיין נמצא באזור הזה. בנוסף גם דיברתי על טווח הדשדוש של המדד, אמרתי שהוא אמור לנוע בין אזור 1590 הנקודות כרף תחתון לבין אזור 1750 הנקודות כרף עליון. לשניהם הוא עדיין לא הגיע, לרף התחתון הוא הגיע עד 1613, ברף העליון הוא נמצא כרגע בשיא כל הזמנים 1722 הנקודות, כך שהוא עדיין יכול להגיע גם לרמת 1750. זה תחום הדשדוש, אני יודע שהתחום הזה הוא רחב, אבל ברגע שיצא מהלך אנחנו אמורים לקבל 150-200 נקודות של רלי, בטרם אנחנו נראה איזשהו מימוש רציני. אם אנחנו מסתכלים על מה זרמת הכסף, אנחנו רואים שאין הרבה דחיפה כרגע, אין הרבה כניסה של כספים, ובפרט שהמדד כבר פרץ את השיא הקודם, אנחנו רואים שגם הוא לא מצליח להשיג את הכסף שיצא מכאן. שימו לב, זה השיא על מה זרמת הכסף שמציין את השיא שהיה כאן, ובמקביל אנחנו רואים שהשיא על הגרף גבוה מהשיא הקודם, בעוד שעל מה זרמת הכסף אנחנו רואים שהוא נמוך יותר. זאת אומרת, הכספים שיצאו כאן לא חזרו במהלך האחרון. ככה לא בונים איזשהו מהלך של רלי, לכן אני לא חושב שזה הרגע למהלך כזה. ברגע שאנחנו נראה תזוזה מבחינת הכספים, אנחנו נראה שנכנסים יותר כספים, יהיה זה הסימן הראשון. מה שאני כן יכול להגיד, אנחנו די קרובים לסיום הדשדוש, יכול להיות שזה יתחיל כבר החודש, זאת אומרת חודש אוגוסט, אמצע חודש אוגוסט, או מחודש ספטמבר, אבל הדשדוש הזה לא יימשך עוד הרבה זמן. כרגע ההתנגדות החשובה היא כמובן אזור 1719 הנקודות, והשאלה אם המדד יצליח להישאר מעל הרף הזה. מחר יש גם את פקיעת האופציות, לכן יש גם אינטרסים מובהקים של שחקני האופציות. המשך עלייה של המדד יכול להכניס אותם לאיזושהי בעיה, ומבחינתם הטוב ביותר היה שנראה איזושהי ירידה כלפי מטה. אם אנחנו עוברים לגרף התוך יומי, גרף 30 דקות, בגרף התוכמי אפשר לראות כיצד היום המדד נשאר, פרץ את 1719 נקודות, אבל נשאר גם במהלך כל השעות האחרונות מעל הרמה הזאת. אפשר לראות בצורה מאוד ברורה כיצד רמת 1719 נקודות שימשה כרמת התנגדות גם כאן וגם כאן, והיום אפשר לראות את הפריצה עם פער מחירים, כאשר המדד לא יורד כרגע מתחת לרמת 1719 נקודות, זאת אומרת הוא כבר מנסה לקבוע את הרמה הזאת כרמת תמיכה. אנחנו נדע למעשה לקראת סוף היום האם המדד מצליח להישאר מעל הרמה הזאת. אם אנחנו מסתכלים על ה-OBOS, אפשר לראות כיצד בפעמים הקודמות שהוא היה באזור של 1719, הוא הגיע עד הקו העליון
ואפילו מעליו, ורק אז התממש. זאת אומרת, יש גם פה, לפי הגרף התוך-יומי, אפשרות שהמדד ימשיך לעלות, הוא עדיין לא יגיע לקצה גבול היכולת שלו. אז אם צריך לסכם, אפשר לומר, היום הוא יום מאוד חשוב למדד תל אביב 25, האם יצליח להישאר מעל רמת 1719 הנקודות, ואם כן, האם הפנים לעבר 1750 הנקודות, הטווח העליון של הדשדוש. מבחינת הכספים, אין עדיין כניסה של כספים, אולי אנחנו נראה את הכספים נכנסים במדד הבנקים, אולי בתל אביב 75, אבל כאן כרגע בתל אביב 25 אין כניסה של כספים, לכן צריך להסתכל על הפריצה הזאת בקבדהו וחשדהו, כאשר הרמה העליונה מבחינתי שאליה יכול להגיע המדד, אזור 1750 הנקודות. בואו נסתכל על מדד הבנקים. מדד הבנקים נמצא גם הוא באזור ה-C. כאן ראינו ניסיון פריצת 1492 הנקודות. היום המדד נמצא סמוך לרמה הזאת. סך הכל אנחנו רואים פה איזושהי מגמת עלייה, כאשר כל פעם המדד מייצר לנו שיא חדש. אבל בגזרת הכסף אנחנו רואים שישנה קצת בעיה בנושא הזה, ואין ספק שזה דורש שיפור. זאת אומרת, גם מבחינת הבנקים, אנחנו עדיין לא רואים פה איזושהי כניסה מהותית של כספים. הרמה החשובה, כמובן, 1492 הנקודות, שצריכה לשמש כרמת תמיכה במידה והמדד יצליח לעבור מעל הרמה הזאת. האם זה הזמן להיכנס למדד הבנקים? אני לא חושב. אני חושב שכדאי להמתין למבנה קצת שונה, לפחות גם מבחינת מעצמת הכסף. אני רוצה להזכיר לכם שמבחינת רובוט המדדים, כל המדדים, למעט מדד הבנקים, כולם נמצאים בלונג. כמובן שלרובוט המדדים אין קשר אם יש כניסה של כספים או אין כניסה של כספים. מבחינת רובוט המדדים יש לו לונג או שורט, וכרגע כל המדדים מישראל למעט הבנקים, זאת אומרת תל אביב 25, תל אביב 75 ונדלן, נמצאים בלונג. מבחינת חול, נסדק 100, S&P 500 והדאקס הגרמני נמצאים גם הם בלונג. מבחינת רובוט המדדים, מדד הבנקים לא יכול להיכנס ללונג, מכיוון שהוא לא היה עד עכשיו בשורט. זו הסיבה שהוא נשאר בחוץ אחרת, מן הסתם גם הוא היה בלונג. אבל מהבחינה שלי, מזרמת הכסף עדיין לא מציג איזושהי התנהלות תקינה בין הקונים לבין המוכרים. אני לא רואה פה כניסה של כספים. אני רוצה להזכיר לכם בהזדמנות הזאת, ששירות האיתותים על מדדים ותעודות צהל של רובוט המדדים הוא שירות חינם לחלוטין, לא עולה כסף. כל מה שצריך לעשות הוא להירשם בכתובת שמופיעה כעת על המסך, מלאו את הפרטים, שלחו ואתם מנויים, ובכל פעם שאחד מהמדדים שמשתתפים בשירות הזה יהפוך פוזיציה, קרי ללונג או לשורט, אתם תקבלו הודעה על כך לתיבת המייל שלכם. מבחינת מדד הנדלן ומדד תל אביב 75, אין איזשהו שינוי מהותי, לכן אני אדלג עליהם בסקירה הזאת, ונעבור ישר לטלבונד 60. בסקירה הקודמת, הטלבונד החל שוב פעם את העלייה שלו כלפי מעלה, כאשר אנחנו רואים שבמרוצת השבוע הוא הגיע שוב פעם לרמה החשובה שלו, רמת 315 הנקודות. אני רוצה להזכיר לכם שרמת 315 הנקודות הייתה רמת תמיכה חשובה, הרמה הזאת נשברה, ומרגע שהיא נשברה היא אמורה להפוך תפקיד ולשמש כרמת התנגדות. לכן ראינו כאן כיצד המדד קבע את הרמה הזאת כרמת התנגדות, והנה פעם נוספת שהוא חוזר וקובע את הרמה הזאת כרמת התנגדות. שימו לב שבמהלך העלייה האחרונה המדד למעשה מייצר פה איזושהי מגמה קצרת טווח, מגמת עלייה קצרת טווח, כאשר הוא יורד כרגע לתמיכה של המגמה הזאת, רמת 313 נקודות. אם הוא יצליח להתאמך ומכאן להמשיך ולפרוץ את 315 נקודות, אזי הוא יחזור בחזרה לרמת השיא הקודם שלו. בכל מקרה, זה העיתוי הנכון לדלל את חלקו, כי אנחנו רואים כיצד הטלבונד 60 מתקשה לעבור את רמת 315 נקודות. מבחינת מתנד ה-OBOS, אנחנו רואים שהוא משוחרר, אין עליו איזשהו לחץ למעלה או למטה, מזרמת הכסף, סך הכל מראה תאימות למה שאנחנו רואים על גרף המחירים, אבל מה שכרגע, כמו שאנחנו רואים, מפריע מאוד, היא יכולת המדד לפרוץ את רמת 315 הנקודות, יכולה בהחלט להוביל אותו בחזרה לבדוק את רמת 308 הנקודות, היא רמת התמיכה הנוכחית שלו. אני רוצה להוסיף עוד מדד אחד לבדיקה,
מדד הביומט. מדד הביומט, נשים אותו פה על הגרף, אפשר לראות שהוא נמצא במגמת ירידה. בואו נתקרב לאזור של התקופה האחרונה. אפשר לראות כאן רמת התנגדות חשובה. בואו נבטל את הסגנון תלת מימד, ונוסיף פה קו אופקי. אני אדבר על הקו שכאן. רמת 690 הנקודות כרגע תיחשב כרמת חנינה, קרי כל מי שמחזיק במדד הביומט ולא שחרר את ההחזקה ברגע שהמדד שבר את רמת 690, יקבל הזדמנות לעשות כן במידה ומדד הביומט יעלה שוב פעם לרמת 690. יותר מכך, רמת 690 אמורה להוות אזור לשורט. זאת אומרת, כרגע ביומט לא להחזקה, אלא נהפוך הוא ביומט הוא לשורט. עד כמובן שיוכח אחרת, וכרגע מגמת הירידה נמשכת. בואו נעבור כעת למדדי חול, ונפתח עם מדד הדקס הגרמני. מדד הדקס הגרמני, שהחל מאפריל השנה, החל לבצע תיקון טכני, תיקון מתבקש, תיקון שראינו אותו מגיע כתוצאה מהמצב שבו נראה ה-OBOS, ראינו פה כיצד הוא היה במצב קיצון, לכן לא הייתה הפתעה שמדד הדקס הגרמני צריך לממש, סך הכל הוא עשה פה איזשהו רלי מאוד מאוד ארוך של קרוב לחצי שנה, לכן המימוש הזה מבחינתי הוא מימוש בריא. ראינו פה יצירה של מגמה יורדת, כאשר הוא קובע את השפל שלו ברמת 10,660 הנקודות. כרגע, כמו שאנחנו רואים, הוא נמצא במצב של דשדוש, כאשר ירידה מתחת לרמת 10,660 תהווה איתות או אירוע מהותי ביותר. מצד שני, עלייה מעל רמת 11,700 הנקודות תייצר לנו בפעם הראשונה מגמת עלייה. מבחינת ה-OBOS אנחנו רואים שהוא משוחרר מכל לחץ. אפשר לראות שכאן הוא הגיע לראשונה למצב של מחירות יתר, לכן גם ראינו פה את ההיפוך חזרה. מבחינת מה זרמת הכסף, סך הכל הוא נראה תואם לגרף המחירים, קרי לא יוצאים כספים בעת התיקון הטכני, כך שבסך הכל הכללי אנחנו מצפים שמדד הדקס הגרמני יחזור במהרה למגמת העלייה שלו. בואו נסתכל על מדד הנסדק 100. גם מדד הנסדק 100 קיבל אתמול איתות ללונג מרובוט המדדים. סך הכל אין פה איזשהו שינוי מהותי ביחס למה שראינו בחודשים האחרונים, הוא עדיין ממשיך לדשדש. הרמה החשובה שלו כרגע רמת 4,562 הנקודות, שם הוא נעצר אתמול. הרמה הזאת משמשת כעת כרמת התנגדות. עלייה מעל הרמה הזאת בהחלט תהווה איזשהו סמן אופטימי. המדד כבר קבע בימים האחרונים איזשהו סי כל הזמנים חדש באזור 4,700 הנקודות. מבחינת ה-OBOS אנחנו רואים שהוא משוחרר, אין עליו איזשהו לחץ. מזרמת הכסף גם הוא פחות או יותר תואם למה שאנחנו רואים על גרף המחירים, כך שאין פה איזשהו שינוי. בואו נעבור כעת למדד ג'קבר. גם מדד ג'קבר, שהוא למעשה מכיל בתוכו את כל המדדים המובילים, אנחנו לא רואים בו איזשהו שינוי, הוא גם בתצורה של דשדוש, כאשר אם אנחנו נתמקד על החלק האחרון, אני יכול להגיד לכם פחות או יותר מהם רמות התמיכה וההתנגדות לשעות הקרובות. אתם כמובן שיכולים להיכנס ולצפות במדד ג'קבר 24 שעות ביממה, דרך הקישור שמופיע כעת על המסך. המדד הזה הוא פעיל למעשה כל עוד אחוזים העתידיים פעילים, קרי מיום שני לפנות בוקר ועד יום שישי בלילה, וקצב העדכון שלו הוא כל דקה. אז אם אני רוצה לדעת מהם רמות ההתנגדות והתמיכה לשעות הקרובות, אפשר לומר את הדבר הבא. מבחינת התמיכה, יש לנו כאן את רמת 1620 לערך, רמה מאוד חשובה, שאם תשבר תבהיר שהמדדים עדיין לא סיימו תיקון כלפי מטה. מצד שני, אם אני מסתכל על ה-OBOS, אני רואה שהוא נמצא במצב של קיצון, מצב של מחירות יתר, לכן אני חושב שיהיה כאן איזשהו המשך למגמת העלייה הקטנה הזאת שהחלה למעשה ביומיים האחרונים. מבחינת ההתנגדות, אפשר לראות כאן שהאזור הזה הוא אזור ההתנגדות הבא, סביב אזור 1660 הנקודות. אם אני אעביר גם קו מגמה יורד בין כל השיאים, נוכל לראות שכרגע מדד ג'קבר הגיע עד הקו, קרי הקו הזה מהווה קו התנגדות. מה שאנחנו רואים כרגע זה למעשה המסחר האמיתי באחוזים העתידיים, ואנחנו רואים שמדד ג'קבר כרגע
לפחות בשלב הזה, לא מצליח לפרוץ את קו ההתנגדות היורית. עד כאן להיום, אני ג'קי ברוך, תודה רבה שהצטרפתם אליי, נתראה בסקירה הבאה.